שלום לכולם, אני דני לנסקי מארגנטינה, מאוד שמח לחזור ל-RBA אונליין כדי לראיין אחד הקוריאוגרפים של הדור החדש שריקודיו נרקדים בכל רחבי העולם. ברוך הבא ל-RBA אונליין, מיכאל ברזילי. תודה רבה, שמח להיות כאן איתכם. מיכאל, איזה כיף שאתה פה איתנו, מה שלומך, מה העניינים שם בישראל? בסדר גמור, יחסית למצב, עכשיו אנחנו בתקופה של סגר, של לוקדאון, אז ככה הרבה אנשים בבתים שלהם, התחלנו את זה לא מזמן, עכשיו אני ממש לקראת יום כיפור כאן, וזהו, ואנחנו מסתדרים ביחס למצב. איפה אתה גר? אני גר בזיכרון יעקב, שזה כזה בין הצפון למרכז ככה, קצת ליד חיפה, וזהו, אנחנו מרגישים בכל הארץ את המצב, אבל יש מקומות שיותר גרוע ויש מקומות שיותר טוב. עכשיו הייתה לנו תקופה שיכלנו קצת יותר לרקוד, היו לנו קצת הרקדות שנפתחו בגודל קטן ביחס לישראל, אבל עדיין היו הרקדות, ועכשיו חזרנו לסגר לכמה שבועות, ונקווה שנצא ממנו בקרוב. בקרוב, נקווה. אז מיכאל, אני אוהב להתחיל את הרעיונות עם שאלה שאולי זאת קשה, או אולי זאת קלה, זה תלוי בך, אבל מי אתה? מי זה מיכאל ברזילי? זו שאלה קשה, אבל אני אנסה לענות עליה. אז מי אני? אז קודם כל אני אגיד שאני בן 32, אני, כמו שאמרנו, גר בזיכרון יעקב. אני רוקד מאז שאני ילד, אפשר לדבר על זה יום אחרי זה, אני רוקד מאז גיל 8, זה תמיד היה חלק מהחיים שלי. זה לא מה שאני מתפרנס ממנו, כלומר העבודה שלי ביום-יום, אני עובד בהנדסת אלקטרוניקה, שזה בעצם עבודה בהייטק, עובד באמזון. אני נשוי עם ילדה, בת 2.5, שקוראים לה דניאל, וזהו, זה אני בזמני הפנוי אני בעיקר רוקד, ויש לי עוד כמה תחביבים, שחייה, קולנוע, כל הדברים שעכשיו אי אפשר בגלל הקורונה. וואו, כבר סיפרת את הכל. זהו, סיפרתי את הרעיון. תודה רבה שהיית איתנו. לא, תודה רבה, היה כיף. אז אמרת שאתה רוקד מאז שאתה ילד, איך זה היה? איך זה שנכנסת לעולם ריקודי העם? אז אני התחלתי בגלל אמא שלי רקדה, היא לא הכריחה אותי לרקוד או משהו, אבל היא הייתה רוקדת בקאנטרי קלאב שהיה לא רחוק מהבית שלנו, ותמיד היינו באים איתה לקאנטרי קלאב, והייתי רואה את המבוגרים רוקדים שם. פעם אחת בתור ילד החלטתי לנסות את זה, החלטתי לנסות לרקוד, ואני זוכר, נכנסתי להעתיק את הריקוד בואו נשיר לארץ יפה. זה היה הריקוד הראשון שניסיתי לרקוד, לא הצלחתי כל כך, אבל זה מאוד עניין אותי, ומשם בעצם ביקשתי ממנה להתחיל לקחת אותי גם לחוגים. הייתי בן 8 כשהתחלתי, שזה לפני 24 שנה, וזהו, ומאז בעצם לא הפסקתי, כל הזמן מאוד נכנסתי לזה יותר ולמדתי עוד ונהניתי מזה מאוד, אני עד היום מאוד נהנה. טוב, איך זה היה עם החברים? כי בישראל הילדים רוקדים בריקודי ים או לא כל כך? נכון, שאלה טובה. אז באמת בישראל הילדים לא רוקדים כל כך. פעם זה היה יותר מקובל, היום זה פחות מקובל. אז באמת בתור ילד הייתי ילד כמעט יחיד בהרקדות, היו שם באיזשהו שלב הצטרפו עוד כמה ילדים פחות או יותר בגילי שרקדו. אחד מהם אגב זה אלמוג בן עמי, שחיברתי את מישהו איתי כאן, את הריקוד מישהו איתי כאן, אז אלמוג בן עמי שגם היום הוא מרקיד מאוד גדול בארץ, אז גדלנו בעצם ביחד, הייתי רוקד אצל אבא שלו בתור ילד והיינו רוקדים גם בהרקדות שלו ביחד. והיו עוד כמה ילדים, אבל לא היו הרבה. ובאמת החברים שלי בבית ספר לא ידעו שאני רוקד עד גיל מאוד מאוחר, שככה יותר הרגשתי חופשי. אז במשך הרבה שנים לא הייתי מספר, כי היית מרגיש לא נעים, כי אנשים לא ידעו מה זה. עד היום אנשים לא יודעים מה זה לפעמים, אבל כשהייתי קטן זה יותר הפריע לי. אוקיי. אז פתאום איזה יום הפכת להיות יוצר. הריקוד שלך הראשון זה אמא שלי, בשנת 2015, נכון? נכון. אז אני בעצם, אז
לא התחלתי ישר, כלומר, זה שהגעתי ליצור ריקוד באיזשהו שלב זה נכון, אבל לפני כן כבר יצא לי במשך כמה שנים, מאז סוף הצבא בעצם, סיימתי את הצבא כשהייתי בן 22, הייתי עוד איזושהי שנה בצבא בנוסף, ואז מאז גיל 22 התחלתי קצת פה ושם להחליף מרקידים כשהם היו צריכים, הכל מתוך תחביב, זה לא היה משהו, זה לא היה מקצוע שלי, פשוט היו לי כמה חברים טובים שהם היו מרקידים, אלעד פרל ואוהד עטיה ויוסי פרץ, ובאיזשהו שלב זה התחיל גם עם ירון קרמל, אז היו הרבה חברים שהיו מרקידים שבעצם פה ושם החלפתי אותם, אבל אף פעם לא הרקדתי בעצמי, ואז בעצם שמעתי את השיר אמא שלי, וחשבתי שיהיה לי נחמד ליצור לזה תנועות, ובאמת, ואז זה פשוט בא מתוכי, כלומר רציתי ליצור לזה ריקוד, לא ידעתי אם הוא ילך, לא ידעתי איך בכלל עושים את זה. מי שעזר לי מאוד היה דדה לוסקי מרקיד ותיק בישראל, עובד הרבה זמן עם ילדים, אני מכיר אותו מאז שאני בתיכון, בעצם אפילו לפני, ותמיד גם מאוד ליווה אותי ועזר לי, והוא עודד אותי גם לעשות את זה. וככה התחלתי עם אמא שלי, שזה שיר שקט כזה, זה ריקוד שלא נשאר, אבל זה היה הריקוד שחיברתי הראשון. אתה אומר את זה ככה, אבל זה לא מובן מאליו, צריך להעיז, ליצור ריקוד, ואחר כך שאנשים אחרים יגידו, אני אוהב, אני לא אוהב, כאילו זה... נכון, אתה צודק, אז באמת הייתה לי סביבה מאוד תומכת לעשות את זה, באמת בגלל שהרבה מהסביבה הקרובה שלי היו בריקודים, היו גם מרקידים וגם רוקדים שהולכים הרבה, ובאמת הייתה לי מאוד סביבה תומכת לעשות את זה, אבל עובדה היא שבאמת, כלומר, אז היה לי את האומץ לעשות את זה, אבל באמת בסוף לא קרה עם זה כלום, כי הלכתי קצת פה ושם ללמד, ואנשים קצת הכירו אותי, אבל לא קרה עם זה יותר מדי, באמת כי זה היה בשלב מאוד התחלתי, יכול להיות שגם הריקוד הוא מאוד התחלתי, אז הריקוד אולי היה פחות טוב, וכן, זה דרש הרבה אומץ, האמת היא שלא כל החיים הייתי ככה מסוגל לעמוד מול אנשים וללמד ריקוד, בהתחלה היה לי מאוד קשה עם זה, אבל כן, צריך מתישהו את האומץ ההתחלתי הזה. ואז אחרי זה יצרת כבר הרבה ריקודים, אני לא יודע אם אתה סופר כמה ריקודים יצרת. אני יכול להגיד, הריקודים שנרקדים פחות או יותר, אבל כי יש כאלה שגם היו ריקודים לפעמים שיצרתי ולימדתי באיזשהו מחנה נגיד, ולא הלכו והפסקתי איתם, אבל כן, מבחינת ריקודים שנרקדים, אני לא יודע להגיד מספר מדויק האמת, אני יכול לספור ככה, אבל... אוקיי, לא משנה, אבל מה שאני רוצה לדעת, כאילו לאט לאט הריקודים שלך הצליחו ונהפכו להיות נרקדים בישראל וגם בעולם. מה הקטע, מה הסוד, יש איזה נוסחה, איך זה המוזיקה, זה רמת הריקוד, איך אתה עושה כדי שהריקוד שלך, האנשים יאהבו אותו? אוקיי, אז בעצם אני יכול להגיד שאין לי איזושהי נוסחה מדויקת שאני הולך לפיה, אבל אני יכול להגיד שיש הבדל מאוד גדול בין ההתחלה של היצירה שלי לבין ההמשך. כלומר, כשהתחלתי ליצור, נתתי לעצמי להיות מאוד חופשי. מי שמכיר את הריקוד לטרומפטה, שזה הריקוד הראשון שלי שבאמת לימדתי במחנה, אחרי אמא שלי, לטרומפטה זה היה הריקוד הראשון שבאמת לימדתי ברחבי העולם, וגם קצת בישראל, אז זה ריקוד שנתתי לעצמי להתפרע בו. לא עצרתי את עצמי, אמרתי, ככה נראה לי שצריך להיות על המוזיקה, זה לפי ההרגשה, לפי התחושה הפנימית. ועם הזמן אני חושב שלמדתי לפעמים להתאים את עצמי יותר גם לרוקדים, כלומר לעשות ריקוד שאני אוהב אותו, אבל שגם כולם יוכלו אולי לרקוד אותו ושיהיה נוח יותר, אבל גם בתוך זה מאוד תלוי במוזיקה. לפעמים אני יכול להרגיש את המוזיקה, מוזיקה שתהיה יותר פראית ויותר להעיז יותר לעשות דברים קיצוניים. יש לי ריקודים כמו אנה ערף, כמו שבטים, שקצת יותר השתגעתי שם, ולפעמים, כמו עכשיו אני חוזר, או נורמלי, שזה ריקודים שהם, השיר מאוד מתבקש שיהיה נגיש לכולם, שכולם יוכלו לרקוד את זה, ובאמת התהליך שלי, הרבה פעמים שואלים אותי, אני מתחיל קודם לראות מה עובר לי בראש, איזה ריקוד הייתי רוצה, הגוף שלי היה רוצה לרקוד, ואז אני מתחיל לחשוב אם זה הגיוני, האם זה הצעד הזה הגיוני, האם זה מסתדר לי, האם זה בכלל להסתדר לאנשים אחרים,
אבל הכי חשוב, זה השיר, שאני ארגיש מחובר לשיר, שאני ארגיש מחובר למוזיקה, זה מה שמוביל אותי קודם כל. אוקיי, אז יש לך כל מיני השראות, בוא נגיד, כאילו, מאיפה אתה לוקח את המוזיקה, או איפה, באיזה מקום פיזי אתה יוצר את הצעדים, אחר כך אתה מראה לאחרים, אתה לא מראה לאף אחד עד שאתה מלמד בהרקדה, איך זה? אוקיי, שאלה טובה. אז באמת, לגבי המוזיקה, אני יכול למצוא את המוזיקה בכל מקום. אני בן אדם שמאוד אוהב מוזיקה. אני כל היום שומע מוזיקה, באוטו, תוך כדי עבודה, כשאני על המחשב, סתם אם אני יושב בבית, אני שומע כל הזמן מוזיקה, ומכל הסגנונות, גם עברית, גם אנגלית, גם ספרדית, כל השפות וכל הסגנונות, זה יכול להיות ממוזיקה מזרחית למוזיקה שקטה, זה יכול להיות גם מטל, הכל, כל הסגנונות אני שומע, ובאמת בגלל זה גם אני חושב שאני נחשף למגוון גדול של מוזיקה, ובוחר באמת מה שמתאים לי לריקוד, ומבחינת הבנייה של הצעדים, אז זה קורה לי באמת במהלך היום בשגרה. אני בדרך כלל לא יושב ואומר, אני עכשיו רוצה לחשוב על צעדים, אלא אני שומע את השיר הזה באוטו, בעבודה, בבית, ככה במטבח. אני כל הזמן שומע את השיר, ולאט לאט אני מרכיב לעצמי איזשהו ריקוד בראש, אחרי שיש לי באמת ריקוד כמעט שלם בראש, אז אני הולך לסטודיו או לאיזשהו, אפילו בבית, לפעמים אני יכול לעשות את זה בסלון, ובעצם מנסה ככה את הצעדים, ואז מנסה לראות פיזית. היה לי בראש משהו, אבל אני מנסה להרגיש ברגליים אם זה עובד, אם זה נוח. בדרך כלל עד השלב הזה אני לא מראה לאף אחד, בשלב הזה בדרך כלל אני מראה לאנשים שקרובים אליי, מתייעץ קצת, מנסה להרגיש איך מרגיש להם הריקוד, האם אני פסיכי וחושב שזה בסדר אבל הם לא, או שמשהו כזה. אז זה השלב שבדרך כלל אני משתף עוד אנשים. לפעמים אני מקבל מבטים של וואו, זה יושב בול, ולפעמים אני מקבל מבטים של השתגעת לגמרי, זה לא קשור לכלום, וזה לא נוח, וגם זה היה לי. ואז לפעמים אני אומר, אוקיי, אני אתקן, ולפעמים אני אומר, לא אכפת לי, אני משאיר את זה ככה. מה אכפת לי? נכון. היה לי, באמת, היו לי ריקודים שיצרתי אותם, וכשהראיתי לחברים באמת קרובים שאני סומך עליהם, אמרו לי, זה יפה, אבל אף אחד לא יוכל לרקוד את זה, זה קשה, ואמרתי, לא אכפת לי, אני אוהב את זה ככה, ולפעמים זה באמת היה ככה. ולפעמים אני באמת מקשיב, זה תלוי במצב רוח, אבל תמיד צריך לשמוע עוד אנשים. אתה לא יכול, מאוד קשה, היו לי כמה ריקודים שהבאתי מעצמי, כלומר שלא הראיתי לאף אחד, אבל מאוד מעטים, אולי איזה 2 שאני זוכר שלא הראיתי לאף אחד לפני שלימדתי, אבל בדרך כלל אני מתייעץ. אוקיי. אז אתה יוצר הכל, אתה יוצר מעגלים, אתה יוצר זוגות, אתה יוצר שורות. מה אתה הכי אוהב, או מה זה יותר קל ליצור? אז קודם כל, אני גם הכי אוהב, וגם יותר קל לי ליצור מעגלים, ריקודי מעגל. אני הכי אוהב ריקודי מעגל, אני חושב שריקודי מעגל זה הריקודים שלא מגבילים אותך בכלל, כי הם לא מגבילים אותך, אני למשל אגיד לעומת שורות. בשורות אתה מאוד מוגבל במיקום, אתה הולך ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה, במעגל אתה יכול לרוץ קילומטרים עכשיו, אתה יכול להתקדם במעגל, להיכנס, לצאת. ומבחינת לעומת זוגות, אתה לא מוגבל לעוד בן אדם, אתה לא אחראי על עוד בן אדם, אתה חופשי. זה השלב שאתה חופשי, ואתה יכול גם לחשוב מה שאתה רוצה, ולהרגיש את המוזיקה בעצמך, זה כיף. אז זה באמת הכי קל לי ליצור מעגלים, כי אני הכי אוהב את זה. וחוץ מזה, בזוגות ושורות, אני אוהב מאוד לרקוד זוגות, ומאוד לרקוד שורות. אגב, זוגות יותר, אבל זה הצדדים היותר מאתגרים אצלי. פשוט כי הם לא באים לי בטבעי, זה הדברים שאני יותר צריך לחשוב עליהם. בזוגות אתה צריך לקחת בחשבון שיש עוד בן אדם שצריך לרקוד את זה. בשורות אתה צריך לקחת בחשבון את המקום, את האזור, לא לברוח יותר מדי, לא ימינה מדי, לא שמאלה מדי. אז זה יותר מאתגר, אבל אני באמת נהנה לאתגר גם את עצמי בסוגים האלה. ואני שמח לראות שזה הולך ושאנשים רוקדים גם את זה, אבל אין ספק מעגל הכי קל לי. אוקיי. אז בוא, כדי לסיים את החלק הראשון של הרעיון הזה, אני רוצה שתבחר מהרפרטואר של הריקודים שלך, ריקוד אחד, תבחר אחד, אולי בגלל המשמעות, אולי שזה מיוחד בגלל הרגע שיצרת אותו,
ושתספר לנו את הסיפור מאחוריו. אוקיי. לא ריקוד שאני הכי אוהב, אלא ריקוד שאני רוצה לבחור לספר את הסיפור שלו. מה שבא לך, לבחר בגלל מה שאתה רוצה. בגלל מה שאתה רוצה. אוקיי. אז אני אספר... וואי, זה קשה לי לבחור רק אחד, זה ממש... זה. אוקיי, ריקוד אחד שאני יכול להגיד שאני מאוד אוהב ומתחבר אליו, וזה הריקוד שלי שאני הכי מתחבר אליו, הוא געגוע ברוח. געגוע ברוח, שזה ריקוד שקט, ריקוד שיר של עידן רייכל, אז אני אגיד שהסיפור מאחורי השיר הזה, זה שבמקור, כשהוא יצא באלבום המקורי של עידן רייכל הרבה פעמים כותב את השירים לזמרים אחרים. אז במקור שרה אותו זמרת בשם דנה צלח, והוא כתב בשבילה את השיר. והגרסה שלה של השיר מאוד מאוד שקטה, ויותר עצובה ממה שאנחנו שומעים של עידן רייכל, היא מאוד מאוד שקטה. ומאוד אהבתי את השיר. איך ששמעתי את השיר, התאהבתי בו, והייתי שומע אותו בלי סוף. וכל הזמן אמרתי, וישר רשמתי אותו על עצמי, שאני אעשה לזה ריקוד, וכל הזמן אמרתי לעצמי, זה יותר מדי למטה, זה לא מספיק חי בשביל הריקודים. והיה לי כבר ריקוד לגמרי כמעט בראש, ואז אמרתי, אני אחכה עם זה, יצרתי ריקוד שלם בראש, אמרתי, אני מחכה עם זה עד שיהיה באמת, עד שיהיה לי את ההשראה ללכת עם המוזיקה הזאת, ואז הבנתי שעידן רייכל יוצא במופע סולו, הולך לצאת במופע סולו עם הפסנתר. והנחתי שאם הוא יוצא במופע סולו, אז אולי הוא יעשה ביצוע לשיר הזה, כמו שהוא עושה לשירים אחרים שלא הוא שר בדרך כלל. וחיכיתי, ובאמת אז יצא ביצוע של עידן רייכל מההופעה, שזה הביצוע שאנחנו רוקדים. הביצוע היה לא מתאים לריקוד, כי כל השיר יש פאוזות, יש הפסקות, כל הזמן, בגלל שהוא עם קהל, אז הוא שר לא לפי הקצב של המוזיקה. אז ישבתי וערכתי את השיר הזה מההופעה במשך יום שלם לדעתי, לקח לי, ערכתי וכל הזמן חתכתי שאיות בין המילים, כלומר כל פעם שהוא משך יותר מילה, חתכתי את זה, יום שלם ישבתי, עד שהיה לי באמת עריכה מוכנה, ואז התוספת של הסיפור זה שאז הייתי במחנה בצ'כיה, בעיר שנקראת ברנו, זו העיר השנייה בגודלה בצ'כיה, ולימדתי את הריקוד הזה פעם ראשונה, ואיך שלימדתי הרגשתי שזה לא זה לא מתאים, זה לא טוב הריקוד. חזרתי לארץ, אמרתי לעצמי, אני משנה את הריקוד. התקשרתי גם למנהלת של המחנה, ביקשתי רשות, כי אני לא אוהב לשנות ריקודים אחרי זה, אבל באמת אמרתי לה שלא תפיץ את הוידאו, שאני הולך לשנות אותו, ואז ישבתי וחשבתי מחדש על הצעדים שיתאימו לביצוע של עידן רייכל, כי במקור הצעדים שחשבתי עליהם התאימו לביצוע המקורי. בסוף, חודש אחר כך לימדתי את זה בקמפ בתנועה, שזו הייתה הפעם הראשונה בכלל שהייתי בקמפ בתנועה, ואז לימדתי את געגוע ברוח, ויש לי סרטון מאוד מרגש מהקמפ שרואים כזה באמת במעגל גדול עם 1,000 איש, וזהו, ומאז זה התפשט מאוד מהר, ואנשים רוקדים את זה בארץ ובעולם, ותמיד כשהריקוד הזה מתנגן, הוא מאוד מרגש אותי גם בגלל התהליך, וגם כי השיר עצמו מאוד מאוד נוגע לי. זה שיר שמדבר על געגוע לילדות, געגוע לאנשים שאתה אוהב. זה שיר, אני חושב שהרבה יכולים להתחבר אליו. אני מאוד מתחבר אליו, וגם לתנועות שחיברתי, אז זה באמת הנבחר שלי מכל הריקודים שלי. וואו, כמה אני אוהב, ואיזה מעניין זה לדעת איזה סיפור יש מאחורי הריקוד, ואמרת זה של הביצוע של עידן רייכל, אפשר לשמוע בהתחלת הריקוד שיש מחיית כפיים, כי זה היה בלייב. נכון, נכון, ועד היום תמיד מרקידים צוחקים עליי, כי כשאני נכנס, אני בהרקדה ואני נכנס למעגל, מנגנים את געגוע ברוח, אז יש מחיאות כפיים, אז כולם מוכרים מחיאות כפיים עם ההקלטה, כי כביכול בשבילי, ואז כל המרקידים אומרים לי, היית חכם ששמת את המחיאות כפיים בהתחלה. אני אומר לך שאני לא הוספתי, זה היה ככה במקום. וכאילו אמרתי לאנשים איפה למחוא כפיים. כן. אז בואו נעשה משהו, בואו נלך כולנו ביחד לראות געגוע ברוח, ואחר כך ממשיכים עם מיכאל ברזילי. אנחנו ממשיכים פה ב-RBA אונליין עם מיכאל ברזילי, אחרי סיפור מאוד מעניין על ריקודו געגוע ברוח. מיכאל, עכשיו בואו נדבר קצת על החיים, חוץ מריקודי ים. בהתחלה אמרת לנו שיש לך תחביבים, שאתה אוהב שחייה, קולנוע, שיש לך משפחה, אז בואו נדבר יותר על החיים הפרטיים שלך.
איך זה היומיום, איך זה שבוע שלך, לא עכשיו תקופת הקורונה, בדרך כלל. כן, אז בדרך כלל באמת, אני במהלך היום, בראשון עד חמישי אני עובד במשרד, אני עובד בהייטק, באמזון, עובד מהבוקר, שאני בדרך כלל, אני קם מאוחר יחסית, אני עובד מהבוקר עד אחרי צהריים, ככה ערב, ובערבים הרבה פעמים במהלך השבוע, אז לפעמים אני רוקד, ואם אני לא רוקד, אז זה או להיות בבית ככה עם הבת שלי, או להיפגש עם חברים. הרבה פעמים, או בערב או בבוקר אני הולך לשחות, בערך פעמיים, 3 בשבוע אני הולך גם לשחות. אני מאוד אוהב לשחות, ואני מאוד אוהב ללכת גם לקולנוע, מאוד אוהב סרטים חדשים, מאוד, בכלל סרטים, סדרות, אני מאוד אוהב ככה לראות. אין לי הרבה זמן לראות את זה, בגלל שאני מאוד כל הזמן עם העבודה ועם הריקודים ועם מחנות, עם נסיעות לחול וגם עם הילדה שלי, ואין לי הרבה זמן בשנים האחרונות, אבל אני מאוד אוהב את זה, ומתי שיוצא אני כן שמח לראות. וזהו, זה ככה בגדול, יש פה ושם עוד דברים, אבל... אוקיי, אז אתה אמרת שאתה עובד בהייטק, ואנחנו ראינו שיש הרבה מרקידים או קוריאוגרפים שעובדים בהייטק, הם מהנדסי מערכות או דברים כאלה. נכון. אתה יכול למצוא איזשהו קשר בין שני הדברים, ריקודים במערכות או הייטק? כן. אני חושב שהיום, בניגוד לפעם, מרקידים בישראל לא יכולים לעבוד בריקודי עם, אתה לא יכול להתפרנס מזה. יש כמה שכן, יש כאלה ותיקים שמאוד מצליחים, וגם צעירים שיש כמה שבאמת באמת עובדים רק בזה, אבל לרוב אתה לא יכול, גם אם אתה מאוד אוהב את התחום הזה, יש כאלה שלא יכולים להתפרנס מזה, ויש כאלה שגם לא רוצים. במקרה שלי, אף פעם לא רציתי להפוך את זה לעבודה, רציתי להשאיר את זה כחצי תחביב, זה לא באמת רק תחביב, כי אני כן עובד בזה, אני נוסע למחנות בחול, אני מלמד בחול, אבל בארץ, חוץ מאיזה 2 שהיה לי חוג, באופן זמני, אבל אני לא מחפש שיהיה לי, לא מחפש להרקיד. ואני חושב שההייטק זה תחום שמאוד מאפשר לך לעשות את הדברים האלה עם גמישות בעבודה. כי אז אתה עובד במשרד, ואם אתה צריך עכשיו באיזה יום לצאת יותר מוקדם, להתחיל מאוחר, לנסוע לחו"ל, לקחת יום חופש, זה תחום שמאוד מאפשר לך לעשות את זה, גם מבחינת הזמן וגם מבחינה כלכלית. זה מאפשר לך להתעסק בדברים שאתה אוהב גם ברקע, אז אני מניח שזה מאוד קשור לזה. וזהו, ואולי יש עוד איזה משהו שנגלה, שיש משהו במוח שאוהב ריקודי עם והייטק, אני לא יודע, אבל נראה לי שזה קשור לטבע של העבודה באמת. וכן, יש לי הרבה חברים בתחום של הריקודים שהם גם עובדים עם הייטק, אם זה אוהד, אם זה תמיר שרצר, עוד חבר'ה, אז באמת זה נחמד לראות ככה את המגמה הזאת. בבחינת העבודה עצמה, יש משהו מההייטק שעוזר לך ליצור ריקודים כזה או לא? חוץ מהעובדה שאני יכול במהלך היום לשבת במשרד ותוך כדי שאני עובד לשמוע מוזיקה, אין איזה משהו מיוחד לדעתי ביכולת של אולי משהו ביצירתיות, כי כשאתה, אתה יודע, אם אתה עובד באיזושהי הנדסה או בתכנות כלשהו, אז זה דורש ממך יצירתיות, אז אולי זה כן איכשהו משפיע על יצירתיות גם בריקודי עם, אבל אני לא יודע אם יש קשר ישיר. אני לא רואה את זה כקשר ישיר. גם הייתי בריקודי עם הרבה לפני הייטק, אבל באמת ליצור התחלתי כבר כשעבדתי, אז אני לא יודע להגיד, אבל אולי. אוקיי. פשוט רציתי לדעת, ועכשיו אני רוצה שנדבר על הבני נוער ולצעירים. בהתחלה אמרתי אפשר להגיד שאתה שייך לדור החדש של קוריאוגרפים או משהו כזה, אז מה אתה חושב על ריקודי עם בבני נוער, בצעירים, גם בישראל וגם בחו"ל? אני חושב שבישראל, כולם יודעים את זה, שאין לנו מספיק ילדים ובני נוער שרוקדים ריקודי עם. בעיקר אנחנו רואים שהשכבות גיל שרוקדים כאן הן גילאים מבוגרים יותר, ממוצע הגילאים כאן הוא גבוה יחסית.
במיוחד לעומת חול, למשל, וזה גם, זה תלוי איפה, אבל כשאני מבקר, למשל, כשהייתי בדרום אמריקה, וראיתי באמת, דרום אמריקה זו דוגמה מאוד טובה, כי רואים שם המון צעירים שרוקדים, וגם ילדים, ואני מקבל הרבה סרטונים. אני הפעם היחידה שהייתי עד עכשיו בדרום אמריקה, זה באמת במחול ברזיל הייתי אמור להגיע גם השנה לארגנטינה, ואז פצחה הקורונה, אבל אני מקבל הרבה סרטונים מכל מיני מקומות, מהרקדות, ממחנות בדרום אמריקה, שאני רואה המון ילדים רוקדים, שזה באמת כיף לראות. גם בארצות הברית יש בהרבה מקומות, אני יוצא לי לראות ילדים ובני נוער, בעיקר בכל מיני מחנות קיץ שיש להם. באירופה קצת פחות, באירופה יש, אבל לא הרבה צעירים, באוסטרליה בכלל אין צעירים שרוקדים שם יחסית, אבל אני חושב שבכל המקומות האלה, וגם בישראל יש, החבר'ה שלנו, שאנחנו קוראים לעצמנו החבר'ה הצעירים של הריקודי עם, אז אנחנו בני 30, בין 30 בערך, אבל אין ילדים שרוקדים, ממש מעט. אני חושב שהבעיה זה בגלל שבאמת אין את זה כאן כל כך בבתי ספר. יש בתי ספר רוקדים, אבל לא מספיק. רוב בתי הספר אין בהם שיעורי ריקוד. אני חושב שבקהילות מחוץ לישראל, אני יודע שגם בדרום אמריקה, אני יודע שגם בארצות הברית מאוד שמים דגש על זה, בקהילות יהודיות. מאוד שמים דגש על הריקודי עם, על הקהילה, וזה בא מתוך זה. ואם אני אעיר עוד הערה אחת שהיא מאוד פילוסופית, אבל אני חושב שזה קשור לזה שילדים ובני נוער יהודים הרבה פעמים שגדלים מחוץ לישראל, מאוד מאוד מעריכים את הריקודים בתור קשר ליהדות, לישראליות, וילדים ובני נוער בישראל לא מעריכים את זה, לא מבינים את זה, כי הם מרגישים בתוך זה, אין להם הם לא יודעים מה זה לגדול כל כך רחוק במקום שיש לך לפעמים, אתה מרגיש לפעמים שונה אולי מהסביבה שלך, אני חושב שזה מאוד משפיע. ובגלל זה שזה קהילות יהודיות ככה מאוחדות, חזקות, מחוץ לישראל, זה מה שגורם גם לילדים ולבני נוער להשתתף בזה. ולדעתי זה מאוד יפה, הלוואי ויהיה לנו את זה בישראל, ונצליח באמת להעביר את זה גם לדור יותר צעיר. למשל, כשאני הייתי בישראל לפני כמה שנים, ואני סיפרתי לחברים שלי, חברים ישראלים שבגיל שלי, אני עכשיו הולך להרקדה ריקודי עם, אמרו לי, אתה משוגע, מה אתה עושה? איך אנחנו יכולים לעשות בתור מרקידים או יוצרים או מורים, כדי למצוא את האיזון בין לשמור על המסורת, וגם שהצעירים והבני נוער לא יראו את ריקודי העם לזקנים. איך אנחנו יכולים לעשות את זה? אז אני חושב שבאמת, אז כאן זה משהו אחר. כלומר, אם אתה אומר, בוא נניח שהצעירים בישראל לא מבינים את הצורך בריקודים בתור קשר ליהדות, אלא רק אנחנו רוצים שהם יאהבו לעשות את זה, שזה יהיה בשבילם צעיר ונחמד, אז באמת אני חושב כחלק מזה יש כמה דברים. קודם כל, אם מדברים על יוצרים, אז מבחינת ריקודים, לקחת מוזיקה גם עדכנית, מוזיקה צעירה. יש הרבה יוצרים שהיום מנסים לעשות את זה. אני ניסיתי לעשות את זה בכמה ריקודים שלי, כשחיברתי את בחיי, ניסיתי באמת לקחת משהו יותר צעיר. אנחנו פה, סלאם, הוא גם כן של איבן ליר, אלה ששרים את סלאם, איבן ליר, הם כוכבים שהם מושמעים הרבה כאן ברדיו, בתחנות שצעירים שומעים אותם. כמו שגדי עשה את סלסולים, שמאוד כזה לקחת את סטטיק ובן-אל ולעשות לזה ריקוד, זה מעולה. אפילו ריקודים כמו את לרקוד של אלעד שטמר, זה לא איזה זמר ידוע, אבל זה בקצב ככה מאוד נחמד ומאוד חדש. וגם יש את ריקודי השורות שמאוד מחברים חבר'ה צעירים, בגלל שאיכשהו בריקודי השורות אנחנו משתמשים לפעמים גם בשירים שהם לא ישראלים, אז זה נותן ככה כל מיני שירים לטינים ושירים אמריקאים, ונותן משהו קצת שונה וצעיר. וגם מאוד מאוד חשוב זה האווירה בהרקדות, כי בסופו של דבר חבר'ה צעירים, קודם כל הם רוצים לבוא למקום שיש עוד חבר'ה צעירים, הם לא רוצים לרקוד ליד, אולי לפעמים ליד אנשים שהם יותר מבוגרים, הם לא מבינים את זה. כלומר, כשאני בפנים, לי היום לא אכפת לי אם אני רוקד ליד מישהו בגילי, או מישהו יותר מבוגר או יותר צעיר. אבל מישהו צעיר שמתחיל לרקוד, הוא חשוב לו להיות סביב בני גילו, אז מאוד צריך לעשות את זה ככה במסגרת מאוחדת, וגם לדאוג לאווירה בהרקדות, שגם את זה אני יכול שוב לציין
מההתנסות שלי בדרום אמריקה, שיודעים לעשות את זה מאוד טוב, ככה לעשות אווירה אנרגטית, וזה יכול להיות אפילו בדברים קטנים כמו אורות צבעוניים, או איזשהו קונספט חדש, או לקחת שירים ולעשות אותם ברמיקס, לעשות איזשהו משהו של עריכות חדשות, שנותנות קצב לריקודים. לבחור את הריקודים של ללמד, לבחור ריקודים שמדברים לקהל צעיר, יש הרבה דברים שאפשר לעשות עם זה. אני רואה הרבה אנשים שעושים את זה, אני בעצמי מתכנן עוד עכשיו, הרבה שירים שאני עובד עליהם על ריקודים, להמשך, זה באמת שירים שהם מוזיקה יותר צעירה. אני מקווה שעוד חבר'ה יעשו את זה. אני חושב שכל הגילאים מתחברים לזה. כלומר, אני רואה בחיי שאנשים רוקדים, גם מבוגרים מאוד מתחברים לזה. זה לא שרק ילדים אוהבים את זה, אבל זה שיר שהילדים מכירים, וזה מה שחשוב. אז כבר מחכים לריקודים האלה, מיכאל. דיברת על בחיי, רוצה לספר לך שהשיר בחיי, זו שיר פתיחה של RBA אונליין, התוכנית שלנו, רק שתדע. איזה לא כיף. תוכנית התחיל עם בחיי. איזה כיף, ממש כיף לשמוע. אז זהו, זה כיף לי לראות את זה. אני רואה גם, אני באמת, אני רואה גם בישראל, גם החבר'ה הצעירים המסוימים שכן רוקדים, אני רואה שבריקודים האלה באמת, אני מדבר על הילדים, אני לא מדבר על החבר'ה בגילי, כבר אלה שיותר צעירים, שבאמת מתחברים למוזיקה הזאת, וזה חשוב לחבר, חשוב גם לעשות גם לשירים לא כאלה, כן? חשוב לעשות להכל. אפשר לעשות גם לשירים שהם בסגנון אחר, אבל חשוב גם את זה, זה מאוד מאוד חשוב. וכיף לי לשמוע ככה שאוהבים את השיר אצלכם, ושהוא גם הפתיח בכלל. טוב, אז לאט לאט מתחילים להגיע לסוף הראיון. אנחנו בארגנטינה, אז רוצה לשאול אותך, מה הקשר בינך לדרום אמריקה? אמרת שהיית שנה שעברה בברזיל, אז מה אתה יכול לספר על ברזיל, על ארגנטינה, על דרום אמריקה? אז אני חייב לציין שבניגוד להרבה ישראלים שיוצא להם לטייל הרבה פעמים אחרי צבא בדרום אמריקה, לי לא יצא, אף פעם לא יצא לי להיות. הפעם היחידה שהייתי באמת זה במחול ברזיל, ובגלל העבודה שלי שלא יכולתי לנסוע להרבה זמן באותו שבוע, אז הגעתי רק למחנה. מהשדה תעופה הסיעו אותי למחנה, מהמחנה לשדה תעופה, וזהו. אז כלומר, ראיתי רק בפורטו אלגרה בברזיל, אז לא ראיתי באמת את דרום אמריקה. אני חושב שהחיבור שלי לדרום אמריקה הוא בשני חלקים. קודם כל, במוזיקה, במקצבים, אני מאוד מאוד אוהב את זה, מאוד מתחבר, אני גם שומע, מאז שאני קטן, גם הרבה שירים ישראלים שמושפעים ממקצבים דרום אמריקאים, ארגנטינאים, יש הרבה שירים ישראלים שמושפעים מזה, שלומי שבת עשה הרבה שירים על הסגנון הזה, פבלו רוזנברג, יש לנו הרבה יוצרים, הרבה זמרים ישראלים שמשתמשים במקצבים כאלה, אני מאוד מאוד מתחבר לזה, מאוד אוהב את זה, והחיבור השני שלי זה מבחינת האנשים, כי באמת, למרות שהייתי רק פעם אחת בדרום אמריקה, אתם מסתובבים בכל העולם, הרוקדים של דרום אמריקה, יוצא לי לראות באמת חברים משם, בארצות הברית ובאירופה, ובאים לבקר בישראל כל הזמן, ואני מאוד בקשר עם הרבה חברים, גם אותך, גם פגשתי אישית מחול ברזיל, גם יצאנו לדבר אחרי זה, והרבה מרקידים וגם רוקדים שיוצא לי לראות מדרום אמריקה ברחבי העולם. אז זה הקשר שלי הוא דרך האנשים. אני חושב שמתוך מספר הפעמים שראיתי, ויצא לי הרבה פעמים להיות עם חבר'ה דרום אמריקאים במחנות, אני מרגיש תמיד את האנרגיה המיוחדת שלהם, תמיד את הביחד הזה, הרצון לשמח, הרצון ליהנות, ובאמת מחול ברזיל שהייתי בו, שפגשתי באמת מכל המדינות, שם היו הרבה חבר'ה מארגנטינה, ברור שמברזיל ומאורוגוואי, מפרו, היו מצ'ילה, היו באמת מכל האזור, ובאמת זה היה לי פשוט קסם לראות את כל זה. הייתה אנרגיה אחרת שאני לא רואה בהרבה מקומות, ואני באמת, יצא לי להסתובב הרבה בעולם, אני לא רואה בהרבה מקומות את האנרגיה הזאת, אז באמת התאהבתי במקום, וחיכיתי מאוד לבוא לארגנטינה, מאוד מאוד חיכיתי, הייתי אמור לפני 4 חודשים להיות שם. כן, היית אמור לבוא לפסטיבל דליה, שבגלל כל המצב הזה לא יצא, אבל כשתבוא, הלוואי שיהיה בשנה הבאה, אל תבוא רק לקמפ, לפסטיבל, תבוא ונטייל ביחד והכל. אז הייתי אמור, אז הפעם בפסטיבל דליה, אני תמיד נוסע לנסיעות מאוד קצרות, תבין, גם כשנסעתי, בנובמבר נסעתי לאוסטרליה, עד לאוסטרליה נסעתי ל3 ימים לאוסטרליה, זהו.
אבל הפעם תכננתי, בדליה הייתי אמור לבוא לאיזה שבוע וחצי, כלומר אחרי המחנה, להישאר ולטייל, אז באמת אני מתכנן, וכשיצא לי, הלוואי ושיצא השנה שיהיה פסטיבל דליה, אז אני אבוא ואני אשאר ונטייל ביחד, ואני אשמח, וגם לראות את כולם, אני מחכה לזה, ממש. הלוואי, הלוואי. טוב, מיכאל, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. עכשיו יש לך כמה זמן להגיד מה שבא לך לצופים שלנו. תודה. אז קודם כל תודה לך על הרעיון, ותודה לכם שאירחתם אותי. אני חייב להגיד משהו בכלל על ריקודי עם בעולם ועל מחנות. אני התחלתי לנסוע רק לפני 5 שנים, הייתה פעם ראשונה שנסעתי, בדיוק עכשיו לפני 5 שנים, פעם ראשונה שהתחלתי לנסוע בעולם לריקודים. אף פעם לא רקדתי לפני כן בעולם, רק בישראל. ואני חושב שנחשפתי למשהו מאוד מאוד קסום. הקהילה של הריקודי עם זה קהילה מאוד חזקה. במיוחד בימים האלה אני רואה את זה, שבאמת כולם במצב לא קל, נעולים בבתים בחלק מהמקומות, וזה שאנחנו מצליחים לשמור על קשר בזום, בפייסבוק ובהרקדות אונליין, ולשמור על השמחה הזאת, ורעיונות ויצירתיות, וכל הזמן ממציאים את הגלגל מחדש, זה באמת מרגש, וזה גורם לך לחשוב, זה לגמרי התחושה הזאת של גם שעכשיו המצב של הקורונה הוא הכי גורם לך להרגיש לבד, כי באמת כולם לבד, עדיין זה מרגיש מאוד ביחד. זה שאתה באמת מרגיש מחובר לאנשים, ואני יודע שאותך, אז עכשיו אנחנו יושבים כל אחד בסלון, אבל אנחנו נראה אחד את השני, אז זה יהיה עוד שנה אולי, אבל, או חצי שנה, אבל אנחנו נראה אחד את השני ונרקוד ביחד בזה. זה קהילה מדהימה, והכי חשוב באמת, תישארו מחוברים, גם כשלא רוקדים, להישאר מחוברים אחד לשני, להישאר בקשר אחד עם השני, זה חשוב, ומאוד מאוד מקווה שבקרוב נוכל גם להתראות פנים אל פנים, אבל באמת, באמת, באמת שכל מה שקורה עכשיו מרגש אותי אפילו עוד יותר לגבי ריקודי עם. אז תודה גם לך ולכל מי שעושה את הפעילות הזאת של אונליין, זה כזה חשוב וזה ממש מוערך, ותודה רבה. זה מרגש, תודה רבה.